מה את שואלת? אלוהים הוא הגדרה. ואתה, אני לא יודעת, אתה, ההבנה שלי, אותך, כן. אותך, אומר, נסה להביא אותנו למקום של חוסר הגדרות. בערך, גם מה שאמרת עכשיו לא נכון. גם וגם. נניח. אני לא יכול להסכים איתך בסוף על משהו מוגדר, לא? נכון. ולכן, לפי מה שהבנתי מהמפגשים האחרונים, אז המקום של האי הגדרה, אלוהים לא יכול להיות קיים שם, אלא כלום. מה את רוצה בסוף? בואי אני תמיד תקדם לסוף. מה את רוצה בסוף? בסוף, שם של הספר לא צריך להיות כלום? לא. קודם כל, אולי כן. בגרסה הבאה נעשה להיות כלום. אבל זה לא נכון. השאלה היא מה מייצג כל דבר. כן. מה הוא מייצג? אני לא יודע מה מייצג עבורך כלום. אני גם לא יודע מה מייצג עבורך אלוהים. להיות אלוהים זה רק כיוון. כאילו, יש גם להיות אלוהים האמיתי. יש גם בספר פרקים להיות אלוהים האמיתי. להיות אלוהים ולהיות אלוהים האמיתי. מה המשמעות של זה? יש אלוהים זה רק מושג שעליו אתה מלביש דברים. נגיד שאלוהים זה כלום, נניח. נניח שאלוהים זה כלום. אבל אם אני אגיד לך להיות כלום, למה שאני רוצה להיות כלום? מה, אתה מנסה לשכנע אותי שאני כלום? אם נגיד רב דתי היה כותב את הספר, הוא היה יכול לכתוב לספר להיות כלום, ואז היית חושב שהספר מתכוון לדבר על זה שצריך שיהיה לך ענווה, שתבין שאתה כלום, כל מיני סיפורים כאלה. אני לא אומר לך תהיה כלום, אני אומר לך תהיה כלום אמיתי. תהיה, שיהיה לך ענווה אמיתית, שתהיה הכלום הראשון שהוא מניע את הכל. הבנת? מה הבנת? הבנתי שהשם של הספר נבחר כדי שאנשים יבינו את הכיוון הכללי ולא יגלו התנגדות לו. בגלל הייצוג שלו. יש כאלה שעכשיו מגלים לו התנגדות. שעכשיו מגלים לו התנגדות. כל אחד, התנגדות תמיד יש. אבל בעיקרון, אבל גם אלוהים זה לא מייצג. מה זה אלוהים? בסוף אתה אמור לא להיות אלוהים. אתה אמור להיות גם וגם. או תלוי מה...